באופן פרטי. מהי המינות? לא כל המינות, מה? קביעות. קביעות? קביעות. עקביות. יש אין פער בין מעשה לחשיבה אולי. למה עקביות יכולה להעיד על חוסר המינות? כי אם אתה עקבי, אתה לא נאמן למהות. לפעמים אתה עקבי בצורה, וזה מראה שאתה לא נאמן למהות, כי אם היית נאמן למהות, היית צריך לשנות את הצורה כל יומיים. לפעמים הנאמנות שלך מתבטאת בכך שאתה יודע להתאים את עצמך למצבים שונים. הבנת מה אמרתי? תלוי עקביות למה, עקביות במהות, עקביות... בוא נתחיל מהמינות. המינות זה קודם כל יש הנחת יסוד שאומרת שיש... שאני אומר שאולי אין פער בין... כשמדברים על המינות זה אומר שמניחים שיש... אמת. אמת, בדיוק. קודם כל מניחים שיש אמת. יש בכלל אמת כלשהי. קודם כל מניחים שיש אמת. עכשיו, אז אומרים, הוא אמין. הוא נצמד לאמת. איזה אמת? הוא נצמד לאמת כלשהי. האמת שלו. הוא אמין בעיניו, הוא אמין בעיני הסביבה, הוא אמין... יש בן אדם שיבדוק האם את אמינה ביחס לאמת שלו. יש בן אדם שיבדוק האם את אמינה ביחס לאמת שלך. אני מניחה שזה גם בן אדם. אולי זה לא... אבל אמין זה יותר מישהו שאפשר להאמין לו. יש מישהו שיגיד לך, אה? אמין זה יותר מישהו שאפשר להאמין לו. נכון, אבל איך אדם אפשר להאמין לו אם אתה חושב שהוא אמין? עכשיו יש אחד, טוב, הוא מאמין לעצמו. יש, אוי ובוא, הוא מאמין לעצמו. אם מישהו מאמין לעצמו בדבר שאתה לא חושב שהוא צודק, הוא יותר אמין או פחות אמין בעיניך? אז בן אדם אמין זה... לבית מסוים אתה יכול להגיד אוקיי, לפחות הוא מאמין לעצמו. אז אם הוא אומר משהו, כנראה שהוא מתכוון לזה, ואתה אומר לא, אוי ואבוי, יכול להיות שהוא לא יודע אפילו שהוא משקר. אבל יש עובדות כאילו. יש עובדות בעיניך. לא, הכוונה היא כאילו, לא פירוש של רגשות, אלא פירוש של עובדות. עשיתי, אמרתי בדיוק ככה וככה, או עשיתי בדיוק ככה וככה? בלי לפרש את מה חשבתי או מה רציתי לעשות. מה אתה אומר בזה? מה? מה אתה אומר בזה? אין, שנייה, שנייה. מה אתה אומר בזה? זאת אומרת שאם בחורה אומרת לי בוא תעלה אליי למעלה לשתות קפה, אני יכול להגיד, וואלה, בחורה עשתה את סקס איתי. או שאני יכול להגיד, הבחורה אמרה, תעלה לשתות קפה. מה אתה אומר בזה? זאת עובדה, ויש פירושים. אם אני אמין, אני אומר בדיוק מה שקרה, כאילו במילה במילה. אתה מבודד את הפירוש מהעובדה. בדיוק. זה נקרא אדם אמין, כאילו. ברגע שהוא לא מפרש את זה, כאילו, אתה מביא עובדות. ברגע שהוא לא, ברגע נגיד שהוא יודע להפריד בין עובדות לפירושים. נכון. אבל זה לא... מה הוא אומר בעצם? הוא אומר שיכולה נגיד להיות שאלה שהיא מערבבת עובדה בפירוש. ואז אתה צריך לדעת שמהות השאלה לבדוק האם אתה הופך את הסובייקטיבי לאובייקטיבי. ואז נפלת. אם אתה לוקח דבר סובייקטיבי, הופך אותו לאובייקטיבי, לוקח את הפירוש, הופך אותו לעובדה, אז אתה פחות אמין. אמין, אבל זה לא אומר בן אדם שאני יכול לתת גמות, זה אומר לסמוך עליו, זה אומר שאין פעם במה שהוא אומר לי למה שהוא עושה, לא? איפשהו. שהוא אומר לי משהו אחד, הוא גם עושה את מה שהוא אומר. הוא עושה את מה שהוא רוצה, לא את מה שהוא אומר. אם אתה רוצה לסמוך על מישהו, אתה צריך לוודא שיש לו את האינטרס שלך, לא אכפת לך מה הוא מאמין או לא מאמין. שהוא מאמין במה שאני מאמין. שיש לו אינטרס מספיק טוב לשמור על אינטרסים שלך. הוא הכי אמין. אפשר לסמוך עליו. יכול להיות שיש שקרן הכי גדול, אבל יש לו את האינטרס ברור לשמור על האינטרסים שלך. עכשיו, בוא ניקח דוגמאות לאיך... אפשר לשדר אמינות. עכשיו עוד פעם, השאלה גם באיזה הקשר? בהקשר של שיחה, בהקשר של מבחן, בהקשר של מבחן ממוחשב. בוא נגיד נדבר על שיחה. איזה דברים בשיחה, נגיד, יכולים לשדר אמינות? או איזה דברים משדרים חוסר אמינות? לא להסתכל בעיניים. לא בשפת גוף. בלי שפת גוף. במבנה של הדיבור, ברעיונות, בדברים האלה. בדיוקים. מה יותר קל? נגיד שאתה הולך למישהו שאומר לך, שאתה אומר לו, אני צריך לעבור מבחן באמינות. ואז הוא אומר לך, אתה יודע, כשאתה מדבר עם הבן אדם, אל תשב ככה, תשב ככה, תשב ככה, דבר ככה. הכל, קולטים אותך שאתה יושב ככה, אבל אתה לא נוח לך, אז קולטים שאתה זה. בוא נדבר על דברים שיותר קשה לשקר בהם, שזה מבחינת המבנה של השיחה, ברמה הרעיונית. נגיד שאתה שומע מישהו מדבר, וידאו, אתה שומע איזה רעיון, איך אתה יודע אם הבן אדם זה אמין או לא?
איך בתוך המבנה של הטקסט אתה יכול לנתח אם הוא אמין או לא. יש לו קול ברור ו... הוא מדבר צרוד. באמצע הוא משתעל. אל תלכי לי על הדפוסים החיצוניים. תנסי להסתכל במבנה של מה שהוא דיבר. יש משהו במבנה, יש משהו במבנה שכשאתה מדבר אותו זה נשמע מי, כשאתה לא מדבר אותו נשמע לא אמין. שאתה נותן נימוקים... בדוגמה, נהיה נימוקים. נותן מספיק נימוקים, ולא נגיד נימוק שטחי כזה. למה נימוקים יכולים לגרום חוסר אמינות? חוסר אמינות? כי אם אתה עושה נימוק יתר, אז נשמע כאילו אתה לא בטוח מה שאתה אומר מהחתיה. מה אתה רוצה להגיד? בשיחה, כאילו, אפשר לשים לב ל... האם משתמש במושגים מוחלטיים או יחסיים? כי אם הוא משתמש במושג מוחלט, שבעיניי הוא לא מוחלט, הוא כבר לא אמין בעיניי. נכון, זה אומר שהוא תסומר שגם אם הוא אמין, אתה לא סומך על האמינות שלו. לא, זאת אומרת שגם אם הוא אמין, אתה לא סומך על האמינות שלו. זאת אומרת, אני שמח מאוד שהוא אמין, אבל אני לא מאמין לאמינות שלו. אבל אז זה אומר שאתה בעצם עושה השוואה לאמת שלו ביחס לאמת שלך. אמת. אבל זה מה שחשוב בעיניי. אוקיי. ודיוקים, אפילו להתבלבל בימים או בשעות או בדברים כאלה, בעובדות כאילו, זה ישר מוחק אותו. נכון, השאלה אם הוא התבלבל בדברים מהותיים או בדברים פחות מהותיים. זאת אומרת, שאני רציתי להגיד, שכשאתה מספר למישהו סיפור, השאלה היא עד כמה הוא מסוגל לתפוס את הסיפור הזה כאמיתי. עכשיו, אם אתה מספר סיפור ובתוך הסיפור עצמו יש סתירות, או דברים שעלולים להתפרש כסתירות, או דברים שיכולים להתפרש לא נכון ומתוך הלא נכון להתפרש כסתירות, אז אתה יכול לשדר חוסר אמינות. לא בגלל שאתה לא אמין, אלא בגלל שלא הסברת את עצמך נכון, ואז זה לא התפרש נכון, ואז זה נשמע כסתירה, ואז אמרו, אם יש פה סתירה, אז כנראה שהוא שיקר. לדוגמה. זה בהקשר של העקביות שהוא דיבר קודם, שכאילו תספר סיפור שיהיה קל להאמין לו, שכאילו שהוא, מבחינה תבניתית, הוא יהיה הגיוני. אתה אומר לא להוסיף פרטים לא נחוצים. ואם לא תוסיף פרטים לא נחוצים, גם ידעו שאתה משקר. הרבה פעמים שחוקרים בן אדם, איך יודעים שהוא משקר? כי הוא אמר, כהן בדיוק למה ששאלו אותו, והוא לא הוסיף מילה אחת מיותרת. אז אומרים, זה כנראה למד את הנוסח בעל פה, וזה בדיוק כן, משהו דיוק. אם רוצים ממך לספר על משהו שסתם משהו קרה לך אתמול, ואתה מתחיל מוסיף, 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 אז כאילו זה נשמע כאילו הסיפור הזה מלכתחילה הוא מוצא אצלך בראש. השאלה אם אתה יודע לחזור על הסיפור הזה עוד פעם. אם כן, אז לא המצאת אותו. עד רבה, תספר כמה שיותר. זה כמו אלה נגיד, לדוגמה, יש נגיד את אלה שהם רוחניים כאלה נגיד, שהם כאילו פתאום הם מדברים עם אלוהים, ואז הם מתחילים למלמל כל מיני מילים נגיד. אז כאילו מדברים. אבל אז אם תגיד לו אחר כך, תחזור על זה, הוא לא יכול לחזור על זה. כי הוא מלכתחילו לא הבין מה הוא אומר, כאילו, אז הוא יכול לחזור על משהו שהוא לא הבין. הוא המציא את זה פה אינסטינקטיבית, אז תחזור, לא יודע. עכשיו, אני לדוגמה, שאני מדבר, יש פה סוג של מניפולציה מסוימת. למה? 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 כי מבית מסוים אני מדבר בצורה מאוד הגיונית. אני מדבר בצורה הגיונית ותבניתית, מובנית, הגיונית, לפני, אחרי, קדימה וזה. אבל מי שקצת מפעיל את המוח, מוצא מה להסתיר במה שאני אומר. מעצם העבדות. מעצם הספירה של העבדות. מה זאת אומרת? שכל דבר אפשר להסתכל... לא, שבמה שאני אומר זה לא עקבי. כאילו אני אומר משהו אחד ואז אני פתאום אומר את ההפך שלו נגיד. אבל זה נגיד... נכון, אה? נכון, בדיוק. השאלה באיזה זווית אתה מסתכל על זה. כי אם אתה טיפש, אתה אומר, זה מבולבל, לא יודע מה הוא רוצה, הוא אומר דבר, היפוכו, אין לו מושג מה הוא רוצה מעצמו. אבל אם יש לך שכל, אתה אומר, זה מעיד על אמינות, שהוא לא נאחז בשום צד, שומר לי את שני הצדדים. נגיד, אחד הסימנים שלי לדוגמה, נגיד, לדעת על רבי נחמן, נגיד, על הקטע שהוא הכי אמין, אז בהתחלה חשבתי שהתפיסה שלו הכי שקרית. כי הוא הביא כאילו דברים שאין שום אפשרות בעולם שמסתברים אחד עם השני, כי אתה לא יכול אפילו לשים אותם אחד עד השני. כאילו זה או-או, אין אפשרות לשניהם ביחד. אבל אחר כך, אחרי שהבנתי שוואלה, זאת האמת, עכשיו הבנתי למה הוא הבין ואחרים לא הבינו. כי הבנתי, הוא הספר היחיד שכתב דברים שהם כל כך אבסורדים, והוא כתב אותם בצורה כל כך הגיונית, אבל הם כל כך אבסורדים, שרק בספר שלו ראיתי שכתוב אבסורדים האלה בצורה כל כך הגיונית. לדוגמה.
עכשיו, בוא נדבר על עוד דבר, נגיד שדיברנו בהפסקה, על הקטע של להקצין דברים. אבל זה מתחבר למה שהוא אמר. אם נגיד שואלים שאלה, ואתה עונה בקיצוניות, לדוגמה נגיד שאלה קיצונית, אתה עונה תשובה קיצונית לשאלה, אז מה הגדרה של קיצוניות? אז מה הגדרה של קיצוניות? שהשומע חושב שהיא קיצונית. שהוא שצריך לבדוק אם אתה מינה או לא, חושב שזה לא יכול להיות הגיוני. עכשיו, אם נגיד ישאלו אותך במבחן, האם אתה, נגיד, מה שהבאנו דוגמה, האם תדבר עם אנשים שצרכו סמים? לא, אני לא אדבר איתם. אבל אם, אז נראה קיצוני מדי. אבל אם נגיד, נגידו לך, האם נראה לך הגיוני שתוכל לרצוח אנשים ולאכול את בשרם? מה פתאום? אז אני, טוב, זה קיצוניות טובה. למה? מה ההבדל? שבעיני המתבונן, את הקיצוניות הזאת הוא רוצה לא מצא. זאת אומרת שגם פה זה לא עקבי. זה לא עקבי, כאילו יש דברים שאם תקצין, נגידו, תאמין, ואם לא תקצין, אז תכף מה נסגר? כאילו משהו פה להאמין, לא יכול להיות שהוא לא קיצוני. ויש דברים שגידו, טוב, אם הוא לא קיצוני, לכן בסופו של דבר, כשאתה עושה מבחן, אם אתה צריך לשדר אמינות, כשמטרת המבחן היא לשדר אמינות, ואתה רוצה להתאים את עצמך לשומע, אתה צריך לשאול מה הוא חושב שהאמת שלי, ולהגיד את מה שהוא, מה שאני חושב, מה אני חושב, שהוא חושב שאני חושב. זה להתחבר לזה, קונספציה פנימית. אם הייתי שואל את אותו, מה לדעתך אני חושב? מה הוא היה אומר? אני חושב שאת חושבת את זה וזה. זה מה שצריך לענות לו. וצריך לשקלל, מה אתה חושב, או מה היית רוצה שאני אחשוב? זה לא מדויק. לשקלל בין, שנייה, לשקלל בין מה היית רוצה שאני אחשוב, לבין מה שאתה חושב שאני חושב, לתת את התשובה באמצע. אבל אתה צריך לשלב בתשובה שלך גם את מה שאתה רוצה שאני אחשוב. כי אם אתה רוצה שדה אמינות, אז אמרנו שאתה צריך לקלוע למה שהוא חושב שזה אמינות. זה מה שאמרתי עכשיו. נכון, אבל אתה אמרת... אמרתי את שני היבטים. שאל אותו אחד. אתה אמרת שאני צריכה לענות בהתאם למה שהוא יחשוב שאני חושבת. אבל אני צריכה לענות בהתאם למה שהוא רוצה שאני יחשוב. אמרתי את שני היבטים. כשהתחלתי להגיד את הבית השני, את המשכת להגיד, ואז את לא שמת לב שאמרתי את הבית השני. שני היבטים. אחד, שאל מישהו, מה אתה חושב שאני חושב? מה אתה רוצה שאני אחשוב? ואם זה נפל על אותו דבר, אז בסבבה, ואם לא, תיתן את האמצע. או תגוון, פעם תביא מה, מה שאתה חושב שהוא, מה שהוא רוצה, מה שהוא חושב שאתה חושב, ופעם מה שאתה רוצה שהוא יחשוב. מה שהוא רוצה שאתה תחשוב. עכשיו, גם אם נגיד, בן אדם משקר, נגיד שהוא, נגיד שאת משקרת, אבל הוא חושב שאתה מינה, כי הוא חושב שזו התשובה הנכונה. יכול להיות שהוא חי בשקר, ואז אתה חוזר על השקר שלו, ואז הוא אומר, וואלה, זה בן אדם מאוד אמין. למה הוא אדמין? כי זה תואם את השקר שלו. זאת אומרת, אם נסכם את הדבר, זאת אומרת שבעצם יש, יש תפיסת אמת, יש בעצם איזה אמת, שהוא תופס את האמת בצורה מסוימת, וכשאתה תיתן תשובות שתואמות את האמת שלו, הוא יגיד שאתה אמין, ואם לא, אתה לא אמין. אי אפשר להגיד, אבל להגיד שבתאגידים זה מין איזה ממוצע של נורמות חברתיות כזה. יש מחשב, לא, אבל תראה, יש מחשב שהוא גם בודק את הנורמות החברתיות, אבל הוא גם בודק סוג של, אם הוא יותר מתוחכם, הוא גם בודק סוג של הצלחות של מידע, שאם אתה ככה, לא יכול להיות שתענה ככה, ואם אתה ככה, לא יכול להיות שתענה ככה, לדוגמה. יש כאילו סוגים... כמו מבחן המאה השאלות. שמה זה אומר? שאם ענית... זאת אומרת, נותנים לך את אותה שאלה, רק אחרי 20 שאלות. או שאת אותה שאלה בזוויות שונות. או את אותה שאלה בהפך שלה, נגיד, האם אתה אוהב אנשים כאלה, או האם אתה שונא את ההפך? אז מנסים לגזור, כאילו, דברים מחויבים מצד עצמם, ויש דברים שמחויב, משנים את ההגדרה, מחליפים את המילה, ואז רואים כמה אתה מסכים לתחמן את המערכת. אבל האם אני משדר אמינות רק, זאת אומרת, אתה התייחסת רק למה אני אומר? אתה התייחסת למה אני אומר, אבל איך אני אומר? רגע, עוד משפט, שנייה. עכשיו, בעיקרון, ככל שאתה נותן תשובות יותר קיצוניות, ככה סיבוי שטיפול, שימצאו סתירות גדול יותר. מצד שני, ככל שתיתן תשובות יותר קיצוניות, הם עדיין יהיו עקביות, ככה סיבוי שחשבו שאתה נאמן גדול יותר. כי אם תמיד תיתן לתשובות של האמצע, נגידו זה כנראה מנסה לקבל את המערכת. תאמין, אבל קיצוני.
חשוב שתאמין, אבל... לא, אבל אם אתה מצליח לתת, ולפעמים יכול להיות עם זה תשובות בדיוק מדויקות, זה גם כן חשוב, כי מה, בדיוק אותו דבר, מה אין לך אפילו טיפה חוסר אמינות. מה עמוד פה? אתה צריך להיות מודע לזה. אז בעצם אתה צריך לגלות את האמת של מה שאתה עומד מולה? המהות היא ברמה המעשית, שאם נגיד את עושה מבחן על מחשב, פחות נסי לחשוב מה האמת שלך. ברור, אבל... אבל אם את התבלבלים, וחלק מהשאלות תבדקים מה האמת שלי, וחלק שואלים מה האמת שלו, אז את הסתירות. לא, אז זה בכלל לא... זו, מה אני חושבת שהוא רוצה לשמוע והכל את הולכת על אותו כיוון, או מה אני חושבת שהאמת שלי, הכל על אותו כיוון. או לעשות מין כאילו שילוב קטן. לא, כי אז יכול להיות סתירות, שלפעמים אתה עדיין דברים אותנטיים, לפעמים מה שהוא רוצה לשמוע, אבל זה סתירות, תראו שאת לא אמינה. או אם אתה יודע שיש לך בסופו של דבר איזשהו מבחן הרעיון, אז אתה פשוט עובד על עצמך ככה שעד שיגיע הרעיון, אז אתה כולך מאמין באמת שלו, ובעצם אתה לא יוצא עם סתירות בכלל. אתה לא צריך להאמין באמת שלו, מספיק שאתה מודע לעצמך. לא, שאתה מקבל את האמת שלו כדבר נכון. אז אין לך סתירות בעצם. אבל אחרי פשוט, כאילו, פשוט לענות את האמת, ואז להגיד, רוב הסיכויים שהנורמות שלו זה גם הנורמות החברתיות שלי. בהנחה שאתה חושב שזאת האמת. שבאמת הנורמות שלך הם הנורמות החברתיות. אם אתה יושב ברעיון אצל בן אבי, לא בטוח שהאמת שלך זה האמת שלך. נכון, כאילו איפה, אבל... אם אתה חושב שבנורמות החברתיות זה נכון, סתם, נכון, כשאתה יושב בחבר'ה, אז לעשן מדי פעם. תאגידים... גם, נראה לי אותו. הם יודעים את זה. אז יכול להיות שמה שאתה חושב שזה אמינות, זה לא מה שאני חושבת. נגיד, אני חושבת שכאילו אם תגיד לו כאילו תשובה כזאת, אז נגיד, הוא לא יחשוב שאתה כאילו נגיד על האמין. אז גם אם אתה חושב את זה, אתה עדיין כאילו צריך לגרום לעצמך בסופו של דבר להאמין שהדבר הנכון יותר, הוא לא להיות אדם שנגיד מה שאני עם החברים, כולם. עכשיו בואי ננסה לחשוב בהיגיון. בואי נחשוב בהיגיון. נגיד שמישהו מדבר איתך. בכלל. קודם כל בואי נחשוב עוד אחד בהיגיון. האם בכלל זה משנה אם מישהו אמין או לא? לא אכפת לך אם הוא אמין או לא. נגיד לדוגמה, לבדוק האם הוא אמין או לא, זה נגיד טעות. האם הוא אמין או לא. בבית מסוים זה טעות. למה? כי המהות היא לא האם הוא אמין או לא. אלא האם ועד כמה הוא דואג לאינטרס שלך. לא מכפת לך אם הוא אמין או לא. שאלה כמה הוא דואג לאינטרס שלך. כמה אתה חושב שהוא... כמה אתה חושב שהוא יכול למלא... כאילו, האם הוא אמין או לא, זה בעצם צורה שדרכה אתה מנסה להבין בכלל משהו אחר. האם הוא ישמור על אינטרסים שלי. אבל האמינות היא לא מהות הדבר. אולי זה אותה הגדרה? כאילו, זה סוג של הגדרה. אתה מגדיר עכשיו אמינות כשמירה על אינטרס. לא. זה הגדרה שלך, לאמינות. לא, השאלה מה... כן, לא, אבל השאלה מה מגדירים אמינות, כי אמינות זה כאילו איש שמת. זה לא איש שניתן לסמוך על מישהו? בסופו של דבר אתה יכול לסמוך על מישהו שאתה חושב שיש לו אינטרס טוב מאוד, פלוס יכולת להשיג את מה שאתה רוצה שהוא ישיג. לא, אתה סומך על אמינות. גם אם אתה יודע שהוא הכי שקרן בעולם. כן. לא אכפת לכם, הוא שקרן או איש שמת. מבחינתך כעושה המבחן, שהוא יהיה נאמן אליך. בדיוק. לדוגמה, מרגלים. אתה יודע שהוא הכי לא אמין בעולם. אבל אתה אומר, המשפחה שלו נמצאת אצלי פה, אז יש לו אינטרס טוב. ואני משלם לו. ואני חושב שרק אני משלם לו. ואני חושב שרק שיש לו משפחה רק פה. לדוגמה, אז שם זה עובד, אני יודע של אינטרס לא של אמינות. כי אתה יודע, אתה מגייס אנשים לא אמינים. לדוגמה למערכת. עכשיו איך נגיד... בסופו של דבר, אתה בודק, נגיד, איך אתה בודק האם מישהו אמין או לא? אני בודק עם האינטרסים שלי, זה האינטרסים שלו. לא, אבל בוא נגיד ניקח משהו אחר. נגיד לדוגמה, שמביאים לך 10 אנשים מספרים סיפור. אומרים לך, תבדוק מי אתה חושב שהכי אמין בעיניך. איך אתה יודע מי הכי, לפי מה אתה מחליט מי הכי אמין בעיניך? 10 אנשים אותו סיפור? לא, סיפורים שונים נגיד. מי נראה לך הכי אמין? זה שכאילו הסיפור שלו מתאים לסיפור שלי, אבל יש חריגות, שהוא לא בול. בסדר, מתאים לסיפור שלי. אבל יש איזה שהן חריגות, שהוא לא בול. מה ההגדרה מתאים לסיפור שלי? לאינטרסים שלי, בוא נגיד. עוד פעם, עכשיו שמך 10 אנשים. כל אחד מספר סיפור. אומרים מישהו, תספר סיפור, תספר סיפור, תספר סיפור. 10 סיפורים. אומרים לך בסוף, תדרג את האמינות שלהם.
אז מי שהסיפור שלו בערכים ומה שהוא עושה ודברים... זה אומר שהוא הכי ימים? בוא נחדד את השאלה. אומרים לך, מי לדעתך אומר, מי לדעתך הכי איש אמת ומי הכי שיקר? מי שאומר אמת זה שיש לו הכי הרבה פרטים בסיפור. זה הדרך, רגע, שנייה, רגע, אחד אחד, זה הדרך לפי פרטים בסיפור? לא, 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 לא. אחד סיפר מלא פרטים, אז אתה אומר, זה עוד לסיפור. אני אספר רק את הדברים החשובים, ממש משמיט הכל מראש. מה אני צריך לספר סיפורי טבע? נו, זה בגלל שאתה לא אמין. ובגלל זה יושבים אנשים מקצועיים, ויש לך שעה, ואחר כך מנתחים את הוידאו, וזה... תראי, אם הם מקצועיים, מי אנחנו שנטיל בהם ספק? זהו, אז אתה שואל אותו, כאילו, איך תגיד, כאילו, מי אמין יותר? אני אומר עוד פעם, ניקח עכשיו 10 סיפורים, עכשיו אני נכנס לוויינט, 10 כתבות. אומרים לך... אומרים לך, בכל כתבה שינו, בכתבה הזאת שינו פרט אחד, בכתבה הזאת שינו שני פרטים, בכתבה הזאת שינו בכתבה הזאת שרה. שיש את הדבר וכמה שתי נקודות מבט אולי. רגע, שנייה, עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם. מביאים לך עכשיו 10 כתבות. 10 כתבות. עכשיו אומרים לך, תסתכל. יש כתבה אחת שלא שינו בשום דבר מהעובדות. יש כתבה אחרת ששיפצרו טיפת עובדות, כתבה אחרת ששיפצרו עוד קצת, כתבה אחרת... עכשיו, דרג אותם. איך תדע? מי הכי ימין? אולי זאת שמציגה את העובדות, מכמה שאתה נקודות מבט שונות. אז היא? הכי ימין? לא, אבל איך תדע? אבל אתה אומר, זה בטוח. רגע, שנייה, בוא נלך אחד אחד. מה אתה אומר? אני אומר ש... בוא נלך עשר כתבות. כתבה, אז כתבה שמציגה איזשהו מקרה, אבל כמה שיותר עובדות מבט על המקרה. לא איזה נקודת מבט אחת, אלא כל מיני נקודות מבט. ולמה זה גורם לזה להיות יותר אמין? כי היא לא חד צדדית, היא לא אומרת זה, בוא נגיד, זה... אבל האם זה אומר שעובדות, אבל האם זה אומר שעובדות יותר נכונות? אולי הכתבה מפוברקת בכלל, אולי זה לא קרה הסיפור. אולי הסיפור לא קרה בכלל, אולי סיפרו לך על 10 זוויות שונות ואף אחד מהם לא הייתה. באופן יחסי, בוא נגיד, בהנחה שיש איזשהם עובדות אמיתיות. זה המשיקול שלך? זה באמת המדד שלפי, כשאתה קורא כתבה, אתה בודק אם היא אמיתית או לא. עכשיו אני אביא לך עיתון, תפתח, תקרא. אתה, יש לך תחושה אמיתי או לא אמיתי, לפי מה אתה מחליט? לפי כמות ההיבטים? מה אתה אומר? אולי איזושהי חד... מה המהות של האמת? אולי לפי הסבירות בעיניך של הסיפור עצמו. כמו למשל שהיה הסיפור הזה עם ה... נכון, נץ הזה שלקח איזה תינוק, כאילו, הרים אותו וזרק אותו, כאילו, כולם התלהבו, למחרת פרסמו שזה הכל מפוברק. נכון, אז מה שהיא אמרה, נכון, זאת התשובה, השאלה היא, עד כמה אתה חושב שהסיפור הגיוני? עד כמה אתה חושב שהוא יכול לקרות, ועד כמה אתה חושב שיש סיכוי שהוא קרה? אבל מתוך המאמר עצמו אומרים, אבל שיכול להיות שזה לא, שאיזה דברים קרו אחרת ולא יודעים כזה, אז זה כבר נותן אמינות לכתבה. אם היא מפקפקת או מטילה ספק בעצם... זה נכון, אבל בסופו של דבר, השיקול הסופי שלך להחליט האם דבר הוא אמין או לא, אתה בודק עד כמה אתה מרגיש בנוח עם האינפורמציה הזאת. עד כמה האינפורמציה הזאת... מתאימה בעצם היא גורמת לך לחשוב שהיא יכולה להיות נכונה. ומה גורם לזה? עד המבנה הלוגי שלה. וזה יכול להיות גם קישור לעובדות שאתה כבר יודע. אומנם, זאת אומרת, הידיעה שלך היא אומנם רק שלך, כן? מה שאתה יודע זה מוסיף לכך שאתה חושב שזה יכול להיות. אבל בסופו של דבר מה שמכריע, אבל בסופו של דבר מה שאתה מכריע זה שאתה חושב שזה יכול להיות. נכון, אבל איך אתה חושב שזה יכול להיות? גם בגלל שאתה כבר יודע שחלקים קרו. אז אתה אומר, כאילו, הסיכוי שנשר ירים תינוק, כמו הסיכויים שנשר מזהם משהו יותר קטן, כמו עכבר, כמו ציפור קטן, זה להרים תינוק, משקל כזה, כמו הסיכויים שזה לא הגיוני, זה מתקשר עובדתית למה שאתה כבר יודע על נשר. חלק מהסיבות, נכון, אבל יש פה עוד תוספת, אבל יש עוד תוספת נוספת, שרוב האנשים... שהם קוראים סיפור ומחליטים מאמין או לא, זה לא לפי כמה זה הגיוני, אלא לפי כמה הם רוצים שזה יקרה בפועל. זאת אומרת, אם יש משהו שהוא מאוד הגיוני, אבל הם לא רוצים שהוא יקרה, הם יגידו לך, עזוב, זה לא אמין. ואם יש משהו שהוא...